תקשיבו. אני לא מעוניינת שההצלחה תעלה לנו לראש. אמנם עוד מעט יש לנו 100,000 משתמשים, אבל אני עדיין מקבלת ממקורות שיש אנשים שעוד לא יודעים מה אנחנו עושים בקאבר. אבל יש עשרות אלפי אנשים שהצטרפו אלינו ומרוצים מה... זה לא מעניין אותי! מה שכן מעניין אותי, זה אנשים שעדיין לא הצטרפו לקאבר. אוקיי, אז יש לנו את עידן, עובד בהייטק, תל אביבי, מתלבש יפה כזה, אתמול הוא שם חולצה. הכספים שלו מפוזרים ב4 חברות שונות. נכון, אם נראה לו איך קאבר מסדרת לו את כל הכספים במקום אחד, הוא בטוח יתחבר. הבנתי. אולי המעלית שלי דנתי תקע לרגע? בטעות. אין בעיה, תוקעת מעלית בטעות. למד, סדר פרסומת. משדר פרסומת לקאבר. היי, ראית את הממשק החדש של קאבר? מעכשיו כל הכספים שלך במקום אחד. אז אם החסכונות שלך מפוזרים בחברות שונות, אתה אוהב סדר וניקיון, גר בתל אביב, לובש חולצת פסים, הצטרף לקאבר עכשיו איך תדע אילו דלתות ייפתחו בפניך. עידן נרשם עכשיו לקאבר. ואתם? אני צריכה להגיע גם אליכם? תצטרפו לקאבר. עכשיו.